היי, קוראים לי עדן, אני מתאמנת אצל אמיר כבר בערך חודשיים וחצי, הגעתי לתהליך עם הרבה חששות, לא ידעתי כל כך למה אני נכנסת, אם זה משהו שמתאים לי ואני אצליח, אבל באמת אחרי תקופה ארוכה שאני מתאמנת לבד, כמעט 5 שנים, החלטתי לשים את הכל בצד ולקחת את עצמי בידיים, כי לא ראיתי תוצאות והתבאסתי מהתהליך של עצמי. באמת החלטתי להגיע לאמיר, ובאלה שהם אני אומרת שזו ההחלטה הכי טובה שעשיתי לעצמי בתקופה האחרונה. ירדתי במשקל, הדימוי גוף שלי התעצם, הביטחון שלי עלה, מרגישה הרבה יותר בריאה, הרבה יותר חזקה, הרבה פחות נפוחה, שזה אחד הדברים הכי חשובים שאני אישית הרגשתי. למדתי להזין את החיים שלי עם החיים שלה בחוץ, בין אם זה החיי חברה שלי, עם הבן זוג, עם החברות, בלימודים, בעבודה, ובאמת להרגיש שאני יכולה לשמור על הרצף שלי בלי לפגוע בתהליך, כי בסופו של דבר אמיר לימד אותי איך להזין הכל בצורה נכונה עבורי. ובאמת אני יודעת להגיד לעצמי שזה הדבר הכי טוב שעשיתי לעצמי, שלקחתי את עצמי בידיים, החלטתי לעשות את הדבר הזה, ופשוט להגיע לתוצאות מטורפות, להתחזק משבוע לשבוע, לשבור שיאים, ואין כיף כזה כמו להגשים את עצמך בצורה הכי הכי טובה שיש, בלי חששות מהדרך, ובלי לפחד מליפול ויחסו עליך, כי תמיד יש את אמיר שיענה, ושישלח הודעות, ושיחזק, ושיעצים, ושיעודד, וזה הדבר הכי טוב שעשיתי לעצמי.